ברוכות המאזינות וברוכים המאזינים לפודקאסט דרך נשים. זהו מרחב לשיחות ודיונים מפרים על החלקים שמהם מורכבים החיים שלנו. על הגוף הזה והנפש הזו והיחסים ביניהם וביניהם לבין החיים. אני דנה רוטפלד, מטפלת ברפואה סינית, גינקולוגית, יוצרת תוכן ומרצה, מנחת סדנאות בדום האדום, ומאז ינואר 2022 מנחת הפודקאסט שלכם. היום אני מקליטה את פרק הקלוז'ר לעונה. מספרת לכם לאן נעלמתי, למה לא הייתי כאן הרבה זמן, ולאן אני הולכת. אז את הפרויקט הזה שנקרא דרך נשים, הפודקאסט, התחלתי לפני כשנתיים, כפרויקט התנדבותי. כל גרם של זמן, אנרגיה וכסף שהושקעו בו, הגיעו ממשאביי הפרטיים. באוגוסט יצאתי לפגרת קיץ וחגים. הרגשתי שנכנסתי לשבלוניות מסוימת, ואני צריכה רגע לתפוס מרחק ולהתחיות בכוונות שלי ובמשאבים שלי כלפי הפרויקט. בחודשים שלפני התחלתי ללמוד ונהיה לי עמוס. התשוקה שלי להבין ולחקור את מנגנוני החיים בגוף הביאה אותי הפעם ללמוד רפואה גרמנית חדשה. נושא מרתק שאנחנו נציג פה היום בהרחבה. אי שם באמצע ספטמבר נפגשתי עם המורה שלי גדעון קינר להקליט ראיון. מתוך כוונה לסיים את העונה הזו של הפודקאסט, להיפרד יפה, לעורר סקרנות וליידע על הרפואה החדשה, ואז להיכנס למאורת למידה לשנה הקרובה. הפרק תוכנן לצאת מיד אחרי החגים, כבר היה בשלבים מתקדמים של עריכה, ואז הגיע 7 באוקטובר. מה שקרה ביום הזה טרף את כל הקלפים, של כולנו. מבחינתי הייתה שם חריקת בלמים חזקה ורועשת על כל מה שהיה קודם. מאז אותו יום כל המאוויים ההתנדבותיים שלי, כל המשאבים והזמן הפנויים תועלו לטיפולים במי שרק אפשר. מפונים במלונות באילת, נפגעי המסיבה, קיבוצים בערבה, מעגלי דיקור איפה שרק הייתה העיינות, התנדבות באדמת מרפא נשית, אמן, בסניף שהוקם באילת, ובמרחב הימי המרפא. טיפלתי באנשי מילואים, בנשים בהיריון, וסבתות וסבים, משפחות, ילדים, גברים, אבות, אמהות. היה נראה שהחלום על הפודקאסט שפעם היה לי, או על כניסה למאורת למידה, דמיוניים ורחוקים. השותפים שלי לפרק היו מאוד סבלנים, גדעון קיבל בהבנה, ושירלי העורכת לא ויתרה. ומדי פעם שאלה מה קורה עם הפרק, ועמדה מאוד יפה במתח המילים הארוך שנתתי כתשובה. בשבוע שעבר יצאתי מ10 ימי ויפאסנה. בויפאסנה התחברתי שוב לעצמי ולמשאבים הפנימיים, קיבלתי השראה ונזכרתי למה הקלטתי את הפרק הזה, ולמה כדאי שמידע של אור יצא החוצה ויראה להמונים. הפרק הזה שעוסק ברפואה החדשה הוא לא עוד פרק. אולי המידע הכי חשוב שתפגשו בחייכם. יש בו תשובות לשאלות שכולנו רוצים לדעת, כמו למה הגוף מתכוון כשהוא יוצר גידולים, מהם שלבי ריפוי של מחלה, מה בעצם התפקידים של חיידקים בגוף, וזה רק קצה הקרחון. הפרק הזה מוקדש לכל ניצולי 7 באוקטובר באשר הם, שנותרו בחיים כדי לחיות אותם. בואו נתחיל. אז שלום לגדעון קינר. שלום, שלום. הזמנתי אותך לכאן כדי שנדבר על הרפואה החדשה, שזה באמת הדבר שאני צוללת אליו בימינו. פיסת ידע שברגע שהבנתי שיש אותה, לא הצלחתי להפסיק להסתקרן, ואני רוצה שאת מה שאני יודעת כולם ידעו, ובתור התחלה הבאתי את המומחה שנדבר על זה. אז לפני שאנחנו צוללים למה זאת הרפואה החדשה, מאיפה היא הגיעה לעולם, איך אפשר להשתמש בה, מה הסיפור שלה, בוא נשמע קצת עליך. אולי. טוב, אני קיבוצניק. מילדותי, מלידתי, אני גר בקיבוץ עמיעד עד היום.
עבדתי במה שעבדתי במפעל של הקיבוץ, ואז בהייטק, ואחרי עוד 2 עשורים די נמאס לי מזה. ראיתי ששום דבר לא מתחדש, הכל פשוט עובר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, קצת יותר חזק. ובאיזשהו שלב עזבתי את זה, בחיל ורעדה, אבל עזבתי את זה, הלכתי ללמוד נטורופתיה. למדתי 4 שנים נטורופתיה, ואת כל מה שלומדים, זה מסלול די כבד. ובהמשך הדרך התוודעתי שוב, אולי אחר כך אני ארחיב לגבי הפעם הראשונה, אבל התוודעתי שוב לרפואה החדשה, כדבר שקיים שם ומסביר בצורה הרבה יותר הגיונית וסבירה מבחינתי ובכלל את הסיבות למחלות ואת האופן שבו הן מתנהלות, והתחלתי ללמוד את זה. תהליך די ארוך, זה לא שלמדתי את זה בקורס. איפה שמעת על זה פעם ראשונה? פעם ראשונה הייתה כשאחד מגיסיי גסס כבר מסרטן, זוגתו, אחותי, ביקשה ממני לתרגם עבורה משהו, אני חושב שזה היה 1.5 עמוד או 2 מאנגלית על הדבר הזה, שאותו קיבלה מאיזה מרפא. ואני תרגמתי, זה היה לפני קרוב ל-20 שנה, תרגמתי והחסנתי את זה איפשהו במוח כמשהו שצריך לברר להמשך, כי זה יותר נשמע מאוד הגיוני. אבל רק אחרי שעשור ומשהו מאוחר יותר שלמדתי נטורופתיה, אז אמרתי וואלה, עכשיו אני צריך להכניס את זה, ועוד פעם, עכשיו אני צריך להכניס את זה, ועכשיו אני צריך ללמוד את זה. בסוף הלכתי ללמוד את זה. אוקיי, אז אני אספר שאני את הרפואה החדשה, גם כן כמוך פגשתי לפני שנים, שמעתי שחברה למדה ואחר כך עוד חברה, לא היה לי מושג מה זה, אבל הן היו דלוקות שתיהן, ובשנה שעברה הקלטתי פרק 11 בפודקאסט עם מונה קל שגב, היא דיברה על מסע הריפוי שלה מפיברומיאלגיה וסיפרה את כל מה שהיא עשתה, ובמסגרת הסיפורים היא הזכירה את הרפואה החדשה, והיא דיברה על דברים כמו תוכנית ביולוגית ומטרה ביולוגית, זה מאוד מאוד סקרן אותי, וגם כן שמתי לעצמי כוכבית של מתישהו לברר את זה ולהתעמק בזה, וכמה חודשים אחר כך החלטתי להתחיל ללמוד, ונרשמתי לקורס אצלך. ככה זה קרה, והיום אני סטודנטית של הדבר הזה. ואני חייבת להגיד שבאמת זה מסוג הדברים שאחרי שאתה יודע אותם אי אפשר לחזור אחורה. אז עכשיו אני רוצה ככה שכולנו נחלוק את הידע, ונתחיל בלשמוע איך אתה, גדעון, מגדיר מהי הרפואה הגרמנית החדשה. אני אגדיר מיד, אני רק אגיד לפני שאני מתחיל להגדיר, שכשעשיתי סבב היכרות בשיעור הראשון של הקורס בו את השתתפת עד לאחרונה, אז את נתת לי הגדרה שמאוד אהבתי, למה באתי ללמוד רפואה חדשה, ואמרת, כי אני רוצה להבין את הגלגלי שיניים של הגוף נפש, ולדעת איך הם פועלים. שזה אחלה הגדרה, כנראה שלימדו אותך טוב עוד יותר לפניי. אז מהי הרפואה החדשה? הרפואה החדשה זה תוצאה של מחקר, שנעשה במשך קרוב ל-40 שנה על ידי רופא גרמני בשם דוקטור ריקה גרדהמר, שכתוצאה מטרגדיה אישית משמעותית, חטף סרטן, אמר לעצמו לא הגיוני שאני אחטוף סרטן בגיל כזה ובבריאות כזאת, זה חייב להיות קשור לטרגדיה, והתחיל לחקור את העניין. ובתוך שנים אחדות הוא ניסח כמה דברים, או אפשר לומר כמה חוקי טבע, דהיינו כמה דברים שקורים בכל המחלות כולן, סרטן וגם כאב גרון או נזלת, שקורים בגוף נפש, ובעקבותיהם יש תהליך שחלק ממנו אנחנו קוראים, או הרפואה הרגילה קוראת, הציבור קורא, מחלה. ולמעשה הרפואה החדשה על חוקיה והידע הרב שהיא צברה במהלך המחקר המאוד מאוד משמעותי ומאוד אמפירי, הייתי אומר, תצפיתי של דוקטור המר,
יודעת היום לתאר את הסיבות ואת הגורמים לכל התסמינים של מחלות, דהיינו למעשה לכל המחלות, למעט דברים שנגרמים בשל פציעה, הרעלה או תת תזונה, שאז זה כבר פגיעה חיצונית. וכמובן שאם הרפואה החדשה מתארת את כל המחלות, אז היא למעשה משתמע מכך שהתיאורים או הסיבות שהיום נותנים לנו התיאורטיות ללמה מחלות כמו תאים סטויים וגנים ווירוסים וחיידקים כנראה לא כל כך מחזיקות מים, וכאן יש התנגשות מאוד גדולה בין שני גופי ידע, אחד מחקרי עמוק ואחר תיאורטי, זה של הרפואה הרגילה הוא תיאורטי. אז בעצם דוקטור המר היה רופא, הוא חווה את הטראומה ועשה איזושהי הנחה שהמחלה שלו כנראה נובעת מהטראומה והחליט לחקור את העניין. הוא חקר את עצמו ואחר כך הוא הלך וחקר את מטופליו ואחר כך הוא המשיך וחקר, וממצאי המחקר שלו זה משהו שאנחנו נדבר עליו בהרחבה עוד מעט. ובעצם מה שאתה אומר זה שברגע שהוא בא וחקר את המחקרים שלו, הוא גילה שיש איזושהי התנגשות בין מה שנקרא הנרטיב, הסיפור של הרפואה האלופתית, על מהי מחלה, מה גורמים לה, לבין התוצאות של המחקר שלו. אכן כן, וההתנגשות היא כבדה, כי כאשר אנחנו לומדים את חוקי הרפואה החדשה ומתחילים ליישם אותם בעולם האמיתי ולראות שהם עובדים למעשה בכל מצב שאנחנו מיישמים מחקר אמיתי לתוך סיטואציה בריאותית, אנחנו מזהים את הדברים האלה בעבודה, וזה לא מה שקורה בנרטיב הקיים או בתפיסה הקיימת ברפואה הרגילה, שעליה התחנכנו כולנו במשך כל חיינו תכלס. אז אני בעצם נוהגת גם בפודקאסטים, גם בקליניקה, לדבר הלוך ושוב על העניין הזה שבעצם הרפואה היא באה מאסכולה כזאת של הפרדות, של חלק את הגוף למערכות, של להפריד בין הגוף לנפש, של לסמן אדם בתור פרט ולא להתייחס לזה שהוא חלק ממערכת, שהיא גם חלק ממערכת. ובעוד הרפואות הטבעיות, הרפואה שאני עוסקת בה, הרפואה הסינית, והרפואה שאנחנו מדברים בה עכשיו, תופסים את הגוף קודם כל כמכלול של גוף נפש, ומניחים שאין דבר שקורה שהוא לא קשור בעצם לחיים שהבן אדם עובר. ובעצם יש משהו ברפואה החדשה שככה מרחיב על הנאומים הרגילים שלי. מה שהסברתי עכשיו הוא כאילו הבסיס, הוא נקודת המוצא, ואני אישית כל חיי מחפשת ועטה על כל מדען שיודע להסביר או להוכיח או לדבר בשפה שהיא מדעית, וניתן בעצם לבדוק אותה, שהדברים האלה, הרעיונות האלה של הגוף נפש לא יישארו ברמת הסיפור יפה של אנשים רוחניים, או סיפור יפה שחלק מבני האדם מאמינים לו, ואפשר להאמין לו או אפשר לא. ובעצם אני שואלת אותך כאן ככה לגבי המחקר. מהו המחקר ואיזה מהדברים שעבר דוקטור המר או שהוא תיעד בעצם נמצאים בשבילנו היום בשביל להמשיך את המחקר או בשביל להוכיח אותו? איך המר חקר? המר חקר תצפיתי. המר ראה המון חולים, הוא אחרי ההריגה של הבן שלו והמחלה שלו, הוא המשיך לעבוד כרופא רגיל, והוא התחיל לחקור את ההשערה שגורמים טראומטיים, הוא קרא לזה קונפליקט בהמשך הדרך, הם שמביאים למחלות. הוא ניסה להבין איך זה קורה. היה לו המון חולים בהתחלה, ולפני שהוא נכנס למאבקים עם הרפואה, או שהם נכנסו למאבק איתו, אז היו לו המון חולים, והוא יכול היה לבדוק אותם בכמה מישורים, מישור הגוף, מישור המוח, ומישור הסייקי, שזה אותו חלק לא מודע במוח, שלמעשה מזהיר אותנו ומפעיל את הגוף נפש שלנו כדי להתמודד עם סכנות. שלושה, אפשר לצייר את זה כמשולש מסוים.
גוף, נפש, מוח. למעשה התהליך שהאמר זיהה הוא כזה, החוק הראשון שלו מתאר סיטואציה שבה קונפליקט או טראומה שהיא פתאומית ושהיא משמעותית לאדם, הנושא שעליו הטראומה הוא משמעותי לאדם, והיא מבודדת, נדבר על זה אחרי זה אולי, מביא לכך שתיפתח מה שהאמר קרא תוכנית ביולוגית. התוכנית הביולוגית הזו, הדבר הזה, זה למעשה הסתכלות על הסיטואציה שברגע קרות הקונפליקט, הגוף נפש נכנס, ואני אומר גוף נפש במילה אחת, הגוף נפש נכנס לסיטואציה, למצב עצבי של סטרס משמעותי, והסטרס הזה רץ בגוף במטרה, הסטרס ועוד כל מיני תגובות בגוף רצות במטרה לפשט או לעזור בפתרון הקונפליקט שנחווה. כאשר צריך לזכור שלסייקי, שכל הזה יש למעשה יכולת רק לשלוט בגוף נפש, הוא לא יכול לשלוט בנסיבות. אז אם מישהו העליב אתכם, אותך, אותך, ואתם לא מסוגלים לעכל את העלבון הזה, מבחינת הסייקי זה כאילו בלעתם משהו גדול מדי, והוא תקוע לכם בקיבה ולא יכול להמשיך בדרך. הסייקי שתפקידו לנהל ולפתור סיכונים, מורה לקיבה להגיב לנתח הזה שתקוע בקיבה, שמבחינתכם תכלס בתפיסה שלכם זה עלבון, אבל בתפיסה של הסייקי שלכם זה נתח לכל דבר ועניין, והוא אומר להגיב על ידי יותר מיצי עיכול כדי לפרק את הנתח הזה שיוכל להמשיך במערכת העיכול, כי אחרת זו סכנה, סכנת חיים. וכאן האופן שבו, עם הדוגמה הפשוטה הזו, זה האופן שבו הקונפליקט, עלבון במקרה הזה, מביא לכך שבגוף נפש יקרה תהליך שתפקידו לפתור את הבעיה. עכשיו במונחים חייתיים, להביא יותר חומצה לקיבה זה פתרון מצוין. במונחים של אדם שהעלבון הזה הוא בעצם לא נתח אמיתי, הוא לא חתיכת עצם שתקועה בקיבה, אלא הוא למעשה משהו פיגורטיבי לגמרי, דמיוני לגמרי. אמרו לך שאת מכוערת ואת מגיבה לזה אוי ואבוי, והגוף שלך תפס את זה כנתח תקוע. אז אין מה שיתפרק, הגוף שלך עדיין ייצר יותר מיצי עיכול וחומצה כדי לפרק את הנתח, אבל למעשה בקיבה שלך אין שום דבר שיתפרק. זאת אומרת, כל עוד אני מופעלת מהעלבון הזה, הקיבה שלי או האפיטלים של המעיים שלי ימשיכו לשגשג. כן, הם ימשיכו לשגשג כדי, עם מטרה, יש לזה מטרה מבחינת הסייקי, הוא גורם לכך שתאים בדופן הקיבה שמייצרים חומצה יתחילו לשגשג, יענו לייצר עוד ועוד תאים כאלה, והתאים האלה מסוגלים להפריש עוד חומצה כדי לעזור לך לעכל את הנתח, שהוא למעשה פיגורטיבי, אבל מבחינת הסייקי שלך הוא אמיתי לגמרי. אם זה לוקח נגיד שעה, שעתיים או יום, יומיים, אז לא יקרה שום דבר ברור בקיבה שלך, אבל אם במשך שבועיים את מסתובבת עם העלבון הזה לא פתור או חודשיים, אז בקיבה שלך יתחיל לגדול גוש של תאים מפרישים שתפקידם להפריש יותר חומצה. אם בהמשך הדרך תגיעי לרופא, אז הרופא עלול לזהות את זה גידול. גידול, נכון, סרטן. סרטן. אבל זה לתכלס, וזה אכן גידול, זאת אומרת זה אכן תוספת תאים, אבל זה תוספת תאים עם מטרה, ומה שאמר זיהה בהמשך הדרך, שאחרי, מהרגע שנפטר הקונפליקט, וכבר אין צורך בגידול הזה, אז מתחיל תהליך של פירוק אותם תאים. והפירוק הזה יש לו תהליכים שונים, בין היתר דלקת וכאבים ולפעמים דימום, כשתאים מתפרקים בגוף אז יש פצע, אז נאמר שבדופן הקיבה קורה עכשיו פצע, כאשר התאים האלה הולכים ומתפרקים. יש חיידקים, חיידקי שחפת, אז גם אלה נמצאים שם, והם מפרקים זה התפקיד שלהם, כמו בטבע שהם מפרקים השפעה אורגנית, גם בגוף הם מפרקים את הגידול המת, האורגני הזה שהוא חומר מת כעת. אז חיידקים תפקידם לפרק, לנתח אותך ולסלק משם את הגידול, ואז הגידול הזה יוצא יחד עם יכול להיות עם דימום ועם
עם הצואה בשלשול גדול, וזה בדרך כלל הזמן שאנשים רצים לרופא, והם מתחילים עם בדיקות, והבדיקה של הרופא עלולה למצוא את שאריות הגידול ולהגיד וואי, סרטן. וואי. אז בעצם יש לנו כאן איזשהו תהליך שהוא איזשהו מנגנון של הגוף כדי להתמודד עם, במקרה הזה, עלבון, שיצר קונפליקט נתח במוח, שמפעיל את הגוף, את איבר המטרה, במקרה הזה הקיבה או המעיים, לשגשג כל עוד הקונפליקט פעיל, ומרגע פתרון הקונפליקט, מרגע שהקונפליקט נהיה לא פעיל, שזה משהו שעוד לא דיברנו עליו ותכף נסביר, אז מתחיל שלב שני של התוכנית הביולוגית הזו, שלב הפירוק. הקבלני ביצוע זה החיידקים, זה חיידקי שחפת שציינת, זה מיקרובים, פטריות, ובעצם התסמינים שניכרים הם כל מיני דברים שהולכים איתם לרופא, כאבים, דימומים במערכת העיכול, כל מיני, אם עושים בדיקות ותרביות, אז רואים כל מיני חיידקים ושמות של בצילוסים כאלה ואחרים. ובעצם הדם בצואה, הייתי אומר, מזכיר כבדיקה, מה שנקרא בדיקת סקר. אתה לוקח את הצואה של עצמך, שם על כרטיס, שולח לזה, ואם יש שם דם, זאת אומרת, אם אתה נמצא כרגע בתהליך של פתרון, של עלבון כזה, קטן או גדול, לא משנה, מאוד יכול להיות שיהיה דם בצואה. אם יתרה מזלך ומצאו אותו, אז עכשיו אתה תתחיל את התהליך, או תתחיל את התהליך של בדיקות רבות מפה עד להודעה חדשה. כי היה דם בצואה בתהליך שהרפואה החדשה יודעת להסביר את סיבתו הברורה לגמרי. כתהליך חיוני ובעל משמעות, מה שבאמת בא פה בקונפליקט או סתירה לרפואה האלופתית, שבעצם מגדירה מחלות כאיזושהי טעות, איזושהי סטייה מהדרך. כן, נכון מאוד. אז כמה דברים, המון דברים יש לי לשאול אותך, אבל קודם כל הזכרת קודם את הבדיקות המדעיות היסודיות מול איזשהו הנחות. זה משהו שיכול להפתיע את המאזינים, כי הרפואה שלנו היא בעצם רפואה מבוססת מדע, נכון? מערכת הבריאות שלנו מתהדרת במחקרים. לא, הם לא מתהדרים בזה שהם מבוססים מדע, הם מתהדרים בזה שהם מבוססים ראיות. הם מקפידים להשתמש בהגדרה הזאת, כי כנראה יותר מתאימה למה שהם עושים. אם עשינו מחקר ויצאו לנו ראיות, אז עכשיו אנחנו מבוססים על ראיות. אז אם אתה יכול להסביר את האמירה הזאת, להסביר את ההבדל בין מחקר יסודי לבין מחקר מבוסס ראיות. אני אגיד מה המר עשה בעצם, ואז נסתכל על מה עושה רפואה רגילה, ויכול להיות שזה יסביר. מה שהמר עשה זה לפגוש חולה, לפגוש אדם שיש לו, אדם בא אליו ואומר, הבחנו לי סרטן במעי הגס, והמר פגש את החולה הזה, ומהידע שלו כרופא, גם קונבנציונלי בהתחלה, וגם בהמשך כפחות קונבנציונלי ומעצבן, אבל הוא הסתכל על האדם, והוא ניסה להבין למה קשור הפגיעה הזאת, למה יכול להיות שיש לך סרטן. הוא הסתכל על המטרה של האיבר, במקרה הזה מעי הגס, תפקידו לעשות עיכול סופי ולמצק את הצואה ולתת לה לצאת כגוש, ולכן המעי הגס מתעסק בדברים, בעיכול ובצואה ובדברים שהם כבר די מלוכלכים. אחרי המעי הדק שמתעסק בדברים פחות מלוכלכים. ואז הוא ניסה לשאול את הבן אדם, אוקיי, אז הוא ראה את הגוף, את התסמינים, ואז הוא שאל את הבן אדם, תגיד, היה לך איזשהו אירוע שבו נאלצת או ספגת עלבון משמעותי שלא יכולת להקל לאורך זמן? והוא האזין לתשובה, וכך הוא נגע במישור של הסייקי, של הנפש. מה קרה לאדם בנפשו? אלה היו שני המאפיינים הראשונים שהיו לו. היו לאנשים חולי סרטן, והוא שאל אותם לגבי מה קרה להם בנפש. כשזה קרה ב-80-81, אז CT אמנם כבר הומצא, CT דהיינו טומוגרפיה ממוחשבת, אמנם כבר הומצאה, אבל לא הייתה בבתי החולים. ב-83-4 היא נכנסה כבר לבתי חולים בגרמניה, ואז המר אמר, וואלה, אם הנפש פה עובדת,
והגוף מגיב, זה חייב להיות דרך המוח, ושלחת אנשים לסריקות CT מוח. סריקת CT מוח מוציאה סדרה של צילומים בפרוסות של המוח, והמר די מהר ודי בקלות זיהה תופעות במוח שהיו אקוויוולנטיות או נגעו, או היו באותו מקום פיזי במוח, אותו ממסר פיזי במוח ששולט על האיבר. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על המעי הגס, אז המעי הגס נשלט מגזע המוח הקדום ביותר שלנו, ושם הוא מצא תופעה של עיגולים דמויי מטרה אחד בתוך השני, במהלך השלב הפעיל, ובהמשך בדיוק באותו מקום נוצרה בצקת, ובהמשך לזה עם הסיום של התוכנית הביולוגית, נוצר איזושהי צלקת לבנה. את כל זה ראו, את כל ההתנהלות הזו ראו גם ב-CT, ועכשיו היה לו אפשרות לראות את כל שלושת המישורים האלה. גוף, מוח, נפש, והוא זיהה את המתאם ביניהם, כאשר הגוף מגיב תמיד אחרי שהמוח הגיב, ומיד אחרי שהקונפליקט קרה, ואחרי שהוא נרשם במוח בצורה של עיגולים דמויי מטרה, רק אז בהמשך הדרך הגוף הגיב. עוד מעט נראה גם למה הגוף מגיב מאוחר יותר. אבל זה היה המחקר שלו, ועכשיו הוא התחיל לעבוד על זה, ובדק לא רק את המעי הגס, לא רק את האשכים כמו שקרה לו, ולא רק את השחלות כמו שהגיבו נשים לאותו קונפליקט כמו שלו, אלא התחיל לבדוק הרבה מאוד מחלות אחרות. בהתחלה הוא דיבר בעיקר על סרטן, כי זה היה העיסוק העיקרי שלו. בהמשך הדרך הוא הבין שכל המחלות הן מחלות שוות ערך לסרטן, כי כולן מגיעות בגלל סדרה של תגובות, או סדרת תגובות של הגוף, שחוזרת על עצמה, בהתאם לרקמה הספציפית שאליה מתייחס הקונפליקט הראשוני שקרה. ולפעמים העלבון קצת מפסיק ואנחנו מפסיקים לגדל, ואז עוד פעם מתחילים לגדל כי אנחנו נזכרים בו. קיצור, יש לנו תהליכים סבוכים לנו בני אדם, והתהליכים האלה משפיעים לנו על הגוף, במקרה הספציפי הזה בגידול של תאים. במקרים אחרים זה יכול להיות יצירת פצע, החסרה של תאים על ידי קיב, תלוי ברקמה ותלוי בחלק ותלוי בקונפליקט שנחווה. אוקיי, אז רגע של סיכום ביניים. ככל שהזמן שבן אדם מתבוסס בעלבון, בדוגמה שנתת, זה יותר זמן שהקונפליקט פעיל, זה יותר זמן שהמעיים יגדלו רקמות, יסגסגו תאים, יגדלו את מה שאמור להפריש מיצי עיכול בתוכנית הביולוגית, וזה דבר שעשוי באמת להגיע בסופו של דבר למשהו שנראה בבדיקות או עושה תופעות בגוף, ואנחנו מזהים כגידול או כסרטן. בואו נדבר רגע על הפתרון. מה זה פתרון של קונפליקט? אז נדבוק באותו קונפליקט של נתח שנתקע במעי הגס. פתרון, אם דיברנו על כך שהקונפליקט עצמו הוא איזשהו עלבון משמעותי, אז פתרון יכול להיות לדוגמה, במקרה הטוב אנחנו מבינים שהאיש, מי שנתן לנו את העלבון הזה, הוא לא באמת חשוב לנו ולא מזיז לנו, ואנחנו אומרים וואלה, אני משחרר אותו, זה לא באמת חשוב לי. אם אמרו לי שאני מכוערת, זה לא באמת חשוב לי. אם אמרו לי שאני כושל בעבודה, אני יודע שאני טוב. מה שנקרא to come to terms, להגיע להסכמה שאני בסדר, להגיע להסכמה עם עצמי. זה הפתרון המוצלח ביותר שאנחנו יכולים לעשות, כי אז הקונפליקט מפסיק לפעול עלינו. פתרון אחר יכול להיות שאנחנו פוגשים את הבן אדם, ואנחנו רואה שאנחנו מסויגים ממנו, מה קרה, ואז הוא אומר, אבל בכלל לא התכוונתי, אני מתנצל, אני פה, אני שם, וגם זו דרך לפתור את העלבון. אנחנו עדיין פגיעים לעלבונות כאלה, אבל מבחינת העלבון הספציפי הזה, והנתח שנתקע לנו במרכאות במעי, והתהליך הפתולוגי שעובר שם, זה יכול להיפטר. כאשר זה קורה, אנחנו נכנסים למה שאנחנו קוראים, עוברים מהשלב הפעיל, שבו העלבון חי וקיים, ואנחנו בסטרס גדול וכו', וגדלים תאים, אנחנו עוברים ממנו אל שלב התיקון, כי ברגע שהגוף מזהה שהקונפליקט נפתר, הנתח הוא קל,
למרות שהוא קל רק במוח ולא באמת קרה במעי כלום, הנתח הוא קל מבחינת הסייקי, הסייקי אומר יאללה לתקן את מה שקרה שם בגוף, ומתחיל לפרק את הגידול. אז איך זה נעשה? ראשית המוח מורה לתאי הגידול למות, המוח אמר להם לגדול, עכשיו הוא אומר להם למות, ואז התאים האלה מתחילים להיות נמקים, הם מתים והם נמקים, הם משחירים, רואים את זה הרבה פעמים בבדיקות קולונוסקופיה, כשאנשים מגיעים בשלב הזה, אז רואים את השוליים של הגידול משחיר והולך, ונוצר שם גם פצע בשוליים שמעבר לשחור, יש שם פצע. למה פצע? כי משהו מתפרק, משהו שהיה מחובר לדופן המעי, עכשיו מתפרק לו לאיתו, ופצע נוטה לדמם. והאדם נכנס, אם קודם הוא היה בסטרס והיה עסוק בלפתור את הקונפליקט, כעת הוא נמצא בעייפות מאוד גדולה, גם כן סיבה שבגלל האנשים רצים לרופא, עייפות מתמשכת לאורך זמן, ולמעשה הגוף או מערכת העצבים נכנסת לסיטואציה שאנחנו קוראים לה וגוטוניה. הווגוס זה העצב שאחראי על התגובות של ריפוי, העצב הכי גדול שאחראי על תגובות ריפוי בגוף, מעצבב תגובות ריפוי, ועל שם זה המילה וגוטוניה, קוראים לו העצב הטועה בעברית. על שם העצב הזה יש את הסיטואציה שבה הבן אדם מאוד עייף, יכולים להיות כאבים, כאשר האדם היה בשלב הפעיל אז רוב הזמן הוא היה בעצירות, כי אין טעם לקדם, יש נתח תקוע, אין טעם לדחוף את האוכל ואז תצועה במורד מערכת העיכול מבחינת הזה, אז יש עצירות כמעט מתמדת או די מתמדת, או לפעמים עם הפסקות קלות, אבל כאשר זה נפתר, כאשר פתרנו את העלבון, אז אנחנו מתחילים לשלשל, כי תאים מתפרקים, תאים נרכבים בגוף ומפורקים על ידי חיידקים, אוקיי? אחרי שהמוח אומר לתאים למות, הם מפורקים על ידי חיידקי שחפת במקרה של המעי הגס, והם מתחילים לרדת במורד הדרך שאותה עושה הצואה, ויחד עם הצואה יוצאת מוגלה ויכול לצאת דם ויכולים לצאת החיידקים האלה, אוקיי? ואת הצואה הזאת היא בודקת הרפואה בכל מיני צורות, ואז פתאום היא מאתרת את התהליך שקורה לפעמים כבר שבועות או חודשים בגוף. עכשיו היא מאתרת, ועכשיו היא מזעיקה, ועכשיו רצים, אבל זה כבר סיפור, זה הסיפור שמוכר לרבים, פתאום גילינו לו. אוקיי? אבל תשימו לב, אני רק אוסיף שזה קרה רגע אחרי, או זמן מסוים אחרי, שהבן אדם פתר את הבעיה שלו, את הקונפליקט הזה שהעיק עליו את העלבון התקוע הזה, והוא עכשיו ברווחה, ועכשיו טוב לו, ואז פתאום זה בא. מי לא מכיר את פתאום הכל נעשה טוב יותר, ואז פתאום זה בא. כן, כן. אני מטפלת באזור של קיבוצים, אז הרבה פעמים אני רואה שיש את הקטע הזה שהבנים באים לבקר את ההורים שלהם, הם באים הביתה לקיבוץ, ואז הם נהיים חולים. כאילו יש על מה להתרסק, אני רגוע, אני מגיע הביתה, בום, הגוף מגיב במחלה. כן, כאשר המחלה, אני מזכיר, מה שאנחנו רגילים לפגוש כמחלה זה מה שקורה בשלב פתרון הקונפליקט. אדם פתר את הקונפליקט, הוא יוצא מהסטרס, הוא עובר לסיטואציה שקראתי לה וגוטוניה, ואז מתחילים גם תסמינים של מחלה, גם עייפות גדולה, ופתאום זה בא. עוד מופע מעניין של זה, זה נשים שרוצות הרבה מאוד זמן להתגרש מבן זוגן, אבל בגלל הילדים ובגלל הזה ולא מתאים ופרנסה הם לא עושות את זה. ואז אי שם בסביבות גיל 40-50 הן כן עושות את זה. וקצת אחרי זה הן מתחילות להגיב, או לא מתחילות להגיב, הן מתגלה אצלה מה שנקרא סרטן שד בצינוריות החלב, שזה מרבית מקרי הסרטן, וצינוריות החלב מגיבות לרצון הזה להיגמל כבר מהבעל, לסלק אותו מעליי, לסלק את בן הזוג. זאת אומרת, כל עוד הרצון להיפרד הקונפליקט היה פעיל, והגירושין או עזיבת הבית זה כאילו פתרון הקונפליקט, אני כבר לא נתונה לסיטואציה היומיומית של הסטרס הזה, ואז מתחיל שלב התיקון, וברקמה הספציפית הזאת שלב התיקון הוא גידול בעצם. לא, זה לא בדיוק כך. קודם כל, מבחינת התחושות של האדם, אז
של האישה במקרה הזה, זה שנים לפעמים שבו היא רוצה להיפרד ממנו. זה בא והולך, ולפעמים רבים ודי נמאס לי, ולפעמים קצת יותר טוב, או אנחנו מוצאים או יוצאים לחופשה וזה מסתדר, אבל לאורך שנים היא כבר לא רוצה את זה. זה בדרך כלל הסיטואציה של נשים, ובמהלך הזמן הזה שהיא חשה שהיא רוצה להיפרד ממנו, צינורות החלב בשד שלה מתחילים להיווצר פצעי קיוב דקים. זה תגובה הפוכה מהמעי. במקרה שמה שלנו, המטרה שלהם? מה רוצה הגוף להשיג? המטרה של זה היא לייצר את הגמילה. בטבע גמילה זה אומר שמפסיקים לייצר חלב וצריך לרוקן את הצינורות. כאשר הצינורות מתרחבים עם אותם קיבים, אז החלב העודף יכול להישפך החוצה, וזו המטרה. זה קורה לכל אישה שיולדת ואז גומלת את התינוק, אבל אז אף אחד לא יתייחס לזה כאל סרטן. וכאשר זה קורה בעקבות קונפליקט מאוד ארוך של רצון לגמול את עצמי או מהבעל או לגמול את הבעל ממני, אין חלב באמת, אבל הגוף נפש מגיב בדיוק באותה תוכנית כאילו יש חלב, כי בטבע כמעט ואין סיטואציות שאין לנקבה חלב. אז שד נועד לעניין הזה, ובזה מטפל הגוף נפש. אז יש לנו למעשה צינורות חלב שהשכבה הפנימית שלהם פצועה, אוקיי? ועכשיו כאשר נפרדתי סוף סוף והקונפליקט שלי הארוך, לפעמים שנים, נגמר, מתחיל תיקון של הדבר הזה. ובדיוק כמו גמילה של תינוק אמיתי, יש שם את מה שנקרא מסטיטיס, דלקת של צינורות החלב בשד, שמביאה להתנפחות גדולה, לכאבים לפעמים, ואם היא נמשכת אז לכך שהפטמה אולי נכנסת, או שהשד נעשה קשה וקטן. אוקיי, זה הכל תהליכים שלאורך זמן קורים בצינורות, ועכשיו מגיעים לכדי פתרון. ושוב, בגלל שיש שם נפיחות, ובגלל שיש שם איחוי של הצינורות הפגועים זה שנים, אז עכשיו הרפואה שרואה, מזהה נפיחות כסרטן, אומרת לאישה, יש לך סרטן שד דקטלי, סרטן שד בצינורות החלב, ככה הם קוראים לזה, והם מפעילים את הכלים כדי לטפל בסרטן, כאשר אני אדגיש שוב, מדובר פה בתהליך של איחוי. אבל יש הבדל בין נפיחות לגוש. אין בהכרח הבדל, נפיחות היא גוש. אוקיי, גם נפיחות יוצרת גוש, אנחנו רואים את זה בעקיצות של דבורה, יש לנו נפיחות. עכשיו, כמו הרפואה, שתמיד מחפש את הדבר הכי גרוע, כך אמר לי פעם רופא אחד. תפקידי למצוא את הדבר הכי גרוע שיכול להיות לך, כדי להציל אותך ממנו, אבל מי שמחפש אותו, ימצא אותו, כי יש המון בדיקות, ויש פרשנות בעייתית לבדיקות, והבדיקות אינן מדויקות. בכל מקרה, מה שקורה בשד, בשלב הזה של התיקון, זה שיש איחוי מהיר. איחוי מהיר זה גם תוספת מהירה של תאים. תאים שגדלים מהר, אם מוציאים אותם עם ביופסיה וממשיכים לגדל אותם מהר, התאים האלה נתפסים כסרטן, יחד עם הנפיחות, זה סרטן ממאיר. כאשר למעשה... קצב הגדילה שלהם הוא פקטור לאבחון, נכון. כן. וגם זה אחד, וגם זה שהם לכאורה מתרבים מהר. עכשיו, דבר שחשוב ללמוד הוא שאמצעי האבחון והדימות הרפואיים הם הרבה פעמים לא מדויקים. הרופאים מסתמכים עליהם, מסתכלים פעם אחת, אומרים יופי, אבל אני הפעלתי אמצעי אבחון בעברי, אחרי שגמרתי ללמוד ורציתי איזה עזר מכשירי, וראיתי שבהרבה פעמים כל בדיקה נותנת תוצאות מעט שונות או הרבה שונות, אפילו אם היא נעשתה בהפרש של 10 דקות. וזה נכון גם למכשירי דימות שונים ולכל מיני בדיקות אחרות, כמו בדיקות של מרקרים לסרטן, אבל אולי הדבר היותר בעייתי זה הפרשנות הרפואית. הם מחפשים את הסרטן שם. אם אתם הולכים למישהו שיודע למצוא סרטנים, אז בכל דבר הוא יראה סרטן. אם אתם הולכים למישהו שיש לו פטיש ככלי יחיד, אז בכל דבר הוא יראה מסמר. אוקיי, הכל נראה לך כמו מסמר. אז זה מה שקורה ברפואה, אם הכוונה טובה, לא טובה וכולי, לא קשור. הם פשוט מחונכים לחפש לך גידול. ואם הם מחפשים, בסוף הם מוצאים.
בדוגמאות שנתת לגבי קונפליקט הנתח או קונפליקט הפרידה, יש איזשהו סיפור שקל להבין אותו, אבל יש גם את הנושא של קונפליקטים שיושבים ככה עמוק בתת מודע, מאיזשהו אירוע בילדות שאני לא זוכר בכלל שהיה לי, והגוף שלי ממשיך להגיב אליו, והוא מגיב אליו בדרך של טריגרים. זאת אומרת, בעצם יש איזשהו משהו שאנחנו בדרך כלל מזהים כמחלה כרונית, או מצב כרוני, או אלרגיה. אלרגיה זה אחד הקלאסים של טריגרים. אז בואו נדבר רגע על הנושא של טריגרים, שבמצב שאני מגיב למשהו שאני בכלל לא יודע שאני מגיב אליו. כן, למעשה טריגרים הם הגורם לכל מה שנתפס ברפואה הרגילה כמחלה כרונית, אוטואימונית, אלרגיה, למעשה כל מחלה שמאופיינת בהתמשכות ולעיתים החמרה, ירידה, החמרה נוספת, ירידה נוספת וכולי, עם הפסקות, בלי הפסקות, מתמשכת וכולי. אפשר למנות בזה פריחות, כל הפריחות החוזרות ונשנות, אנשים שסובלים מאקזמה או מאקזמה כפולה שזה פסוריאזיס, או אני יודע מה, טינאייג'רים שמחפשים את מקומם בעולם וחוטפים, מורדים וחוטפים ומגיבים לזה בפצעונים הרבה פעמים על הפנים. אפשר למנות בזה את המחלות כמו סוכרת, כמו מחלות פרקים, אוקיי? אז סוכרת, רצון להתנגד למשהו, והגוף מייצר סיטואציה של יותר סוכר בדם כדי שיהיה לנו אנרגיה להתנגדות, אוקיי? אז הסוכר הגבוה בדם הוא רצוי מבחינת הגוף, הגוף עושה את זה בכוונה, רק לא התכוון שנצטרך להתנגד שנים לבן זוג או לבוס או דברים כאלה. זה כבר המצאה שלנו. ודלקת במפרקים זה למעשה שלב תיקון שחוזר ונשנה פעם ועוד פעם, כי אנחנו אף פעם לא משלימים אותו, או כי כמו שהזכרת קודם, אנחנו עולים על טריגרים, על דברים שהמוח שומר כמערכת הזהרה מוקדמת מהקונפליקט המקורי. אז אם בקונפליקט המקורי התינוק שתה חלב בזמן שאבא ואמא, או הילד שתה חלב בזמן שאבא ואמא רבו ליד שולחן האוכל, אוקיי? והוא נבהל כי הוא פחד שהם יעזבו אותו, אוקיי? כי ריב כזה זה סימן, פעם אחת אבא הלך, אבא יכול ללכת עוד פעם. ואם הוא שתה חלב באותו זמן, אז החלב עצמו הופך להיות טריגר. פעם אחרונה, הסייקי אומר לו, פעם אחרונה ששתית חלב, אבא עזב את נקשר. כן, הדברים נקשרים, מכאן ואילך כל שתייה של חלב תביא או כל לך פריחה של ינבוט, כמו שרבים ממטופליי סובלים מהם. כן, בדיוק כל פריחה פרח ינבוט מחוץ לחלוני כשרבתי עם, או כשפיטרו אותי מהעבודה, או כשהיה איזשהו אירוע מסטריס כזה או אחר. כן, זה נכון למעשה לכל דבר שהוא חלבון שהגוף יודע, או מולקולה שהגוף יודע לחוש בה, אבל גם לדברים שהם לא מולקולות, כמו הרעש של הצעקות, או רעש חזק שפעם נורא נבהלתי ממנו, ובעתיד כל פעם שהוא בא, הרעש עצמו הוא טריגר שמפעיל מבחינתי את הקונפליקט מחדש, כל פעם מחדש. אז קדחת השחת שמתבטאת הרבה פעמים בענייני אור, אור מגיב לפרידה, קדחת השחת היא פתרון או שלב תיקון של קונפליקט פרידה, ואז יש את הפריחה ואת הגרד ולפעמים את ענייני הנשימה. והטריגר הוא טריגר עונתי. פעם בכך וכך זמן יש אבקנים באוויר, הגוף שלי קולט אותם דרך הנשימה, חש בהם ואומר, פעם קודמת שהיו אבקנים באוויר, החברה שלך עזבה אותך. תיזהר, הוא מפעיל לי את התוכנית הביולוגית בגוף שמטרתה לטפל בכך שעוזבים אותי, הפרידה הכפויה הזאת עליי. אפילו שאין לי עכשיו חברה, אוקיי? הסייקי, צריך להבין לגביו, זה מוח על, אינטליגנציה מלאכותית אמיתית, סתם אפילו לא מלאכותית, אינטליגנציה אמיתית, אבל עם נפש או יכולת רגשית
צורת חשיבה של ילד בן 2-3. סטרייט פורוורד ולעניין, הוא לא מבין את המילה לא, והוא לא מבין מה זה שאומרים משהו בציניות ובצחוק. אין אצלו כזה דבר. פרימיטיבי וישיר לגמרי. לגמרי, והוא לא מבין, תכלס הוא לא מבין בדיחות. אוקיי? הוא לא מבין שכאשר יש את האבקן הזה באוויר, זה לא אומר שנפרדים ממני, כי ממילא אין לי חברה עכשיו להיפרד ממנה. זה פשוט אבקנים באוויר. זה כמו סוג של אלגוריתם כזה. עם אבקנים, אז לחיצה על הכפתור של התוכנית, כאילו. כן, ואם אצל הילד שלנו, בוא נגיד שלילד שלנו לא היו עניינים באור, אבל כן היו לו, הילד שההורים שלו רבו מעליו בזמן שהוא שתה חלב, כן היו לו, הוא חש פחד אז שהם יעזבו, ופחד כזה הולך נגיד לסימפונות שלו, אז עכשיו כל פעם שהוא ישתה חלב, אז הוא יגיב בסימפונות, בהתחלה עם קיב, וברגע שיגמר החלב, וזה יכול להיות עניין של כמה דקות, אז עם ריפוי והשתעלות. בהתאם לעוצמת החוויה ומשך החוויה שהיה לילד הזה, ככה הוא יגיב או בשיעול 2, או בסדרה של שיעולים שתימשך בערב, יקבל אנטיביוטיקה כמובן, האמא תיבהל ותרוץ איתו לרופא, הכל בהתאם למשך ולעוצמה של מה שהוא חווה. אבל כל העסק הזה התחיל מכך שלפני 1.5 שנה, אבא ואמא צרחו אחד על השני בשולחן האוכל בזמן שהוא קיבל חלב. יאמר שלא כל צרחה של הורה ולא כל דבר מעליב עושה במוח כזה סימן מטרה וקונפליקט פעיל. כן, רק שאת כאלה מזכירה. כמו שאמרנו בהתחלה, כאלה שהם חריפים, הם מבודדים והם פתאומיים, אקוטיים כאלו, והבן אדם צרב אותם כסכנה, כמשהו שהוא מאיים עליו. ואז הוא נכון. נכנס למצב הישרדותי, לסטרס הספציפי המסוים שקשר לנושא, ומפעיל תוכנית ביולוגית שעוזרת לו להתמודד עם האיום. נכון. זה מטורף. זה ממש כאילו, אמרתי בהתחלה שאי אפשר לחזור אחרי ששומעים את הידע הזה, כי באמת זה פשוט מספר סיפור אחר לגמרי, על כל מה שאנחנו קוראים לו מחלות, על כל המנגנון האלרגי. עוד לא התחלנו לדבר על המנגנון הוויראלי, כל מה שקשור להידבקות במחלות. לא דיברנו על כל הנושא של גרורות, כל מיני תפיסות שיושבות לנו ככה באופן אוטומטי ומבוסס, ובעצם יש להם איזשהו הסבר אחר ברפואה החדשה, וזה mind blowing. מה קורה, גדעון, ברפואה הזאת? מה היא מביאה לנו כמענה? האם יש שיטת טיפול? הרפואה הגרמנית החדשה היא שיטת הטיפול. אפשר לומר שברפואה החדשה הידע הוא הריפוי. ואני אתן דוגמה דווקא ממשהו שקיבלתי, לא בוואטסאפ, בטלגרם, אבל מישהי שכתבה, היא כתבה על התקף שהיה לה. ובמקרה הזה התקף של מה שנקרא דלקת קיבה. אוקיי? ובמהלך שלב הריפוי יש תמיד התקף כזה. בשלב הריפוי הקיבה מתוקנת, אבל באיזשהו שלב יש גם התקף של כאב חזק וכואב, והרבה פעמים ברקמה הזאת של הקיבה, אז גם יש איזושהי התעלפות קלה מהירה, אנחנו קוראים לזה היעדרות או אבסנס בלעז, והיא אומרת, חוויתי את זה בדיוק לפי הספר. כמו שהמורה אמר שככה זה קורה, ככה זה קרה. חוויה אגב שאני יכול להזדהות איתה מכעס אחר שהיה לי, הרקמה הזאת בקיבה מגיבה לכעס מסוים, אז כאשר היה לי כעס כזה אני הרגשתי את זה גם בתהליך מאוד מובחן. הנקודה שאני רוצה להעלות זה שהבחורה אמרה במה שהיא כתבה, שהיא לרגע לא פחדה, כי היא ידעה. היא לא רצה לרופא, היא לא נבהלה, היא לא התחילה ברורים, היא הבינה מה קורה, היא הבינה גם בדיעבד, אחרי שהיא הבינה מה קורה לה בגוף, אז היא הבינה גם שהיה את הקונפליקט ההוא לפני יומיים, אוקיי? והתגובה שלה היא תגובת ריפוי של הקיבה, אחרי שהקיבה, הרקמה של הקיבה הגיבה לקונפליקט בקיב,
ועכשיו הקיב הזה נרפא, והתגובה או ההתקף הזה הוא תוצאה של זה. עצם הידיעה בעצם עוזרת לנטרל את הפחד, שזה כבר אומר שלא מתווספים עוד קונפליקטים חדשים, של אין טריגרים פחד חדשים. או של אבחון של משהו נוסף, או של לרוץ לרופא ולהיכנס לאיזשהו בירוקרטיה וחיפוש ואז בדיקה. לופ של בדיקות שימצא בסוף משהו רע. אני רוצה להדגיש שזה לא שלא קורים תהליכים, אפשר לקרוא לזה פתולוגיים בגוף, הם קורים, אותם תהליכים שהרופאים רואים. אבל כשאתה מבין למה התהליך הזה, אתה יודע מתי הוא התחיל, לאן הוא אמור להימשך, כן, למה הוא שייך, כמה זמן סביר שהוא יימשך, אפילו אם זה מספר שבועות או חודשים, שתהיה בהחלמה ויהיו כאבים, כל העסק הרבה יותר קל לפתור אותו. אתה גם לומד ויודע שאם תלך לרופא, רוב הסיכויים, וזה מביא אותנו למה שדיברת קודם, רוב הסיכויים שההבחנה שלו תגרום לך, או יש סיכוי גדול שההבחנה שלו תגרום לך לקונפליקט חדש נוסף, שיביא לתוכנית ביולוגית חדשה כזו, שבהמשך הדרך תימצא כמחלה חדשה, או חלילה וחס, אם מדובר בסרטן, אז הם יקראו לזה גרורות. אבל תמיד זה, או אחד הגורמים העיקריים לסיטואציה של מחלה מתמשכת, או מחלה גרורתית בסרטן, זה הקונפליקטים הנוספים שאנשים חווים כאשר הם הולכים לרופא. וכאן אני אתן, בוא נגיד שתי דוגמאות. אחת, קונפליקט של פחד מוות, אדם חווה פחד מוות, אז הוא מתחיל להגיב בנדיות של הריאה, אותם גופים שמשחלפים חמצן בדם, נותנים חמצן לדם, לוקחים דו תחמוצת פחמן וכו'. on and off, כל נשימה ונשימה. כאשר אנחנו בסיטואציה של מוות, זה מלחמה על החיים או בריחה, אנחנו מתחילים לגדל את נדיות הריאות שלנו. מתי אנחנו בסיטואציה בחברה שלנו, שהיא לפחות בינתיים חברה של שלום יחסי, מתי אנחנו בפחד מוות? אז אם אנחנו חווים תאונה לדוגמה, אז אנחנו לזמן מאוד קצר בפחד מוות, וזה יכול להשפיע. אבל מתי אנחנו חווים פחד מוות מתמשך שאינו נרגע למשך חודשים? כאשר מאבחנים לנו סרטן. אז האישה שלנו שרצתה להיפרד ונפרדה והכל היה טוב ואז פתאום זה בא הסרטן, היא הולכת לרופא, הוא רואה את הנפיחות, הוא רואה תאים שגדלים מהר באיחוי של העקיבים, והוא בפרשנות שלו אומר לה, יש לך סרטן שד וצריך ככה וככה, לא משנה כל כך מה ככה וככה, היא שמעה את המילה סרטן, היא נבהלה, יש לה כעת קונפליקט פחד מוות פעיל, נדיות הריאה שלה עכשיו מתחילות לגדול. והן תגדלנה, ככל שהקונפליקט יהיה עוצמתי, הן תגדלנה ותגדלנה, אם יעשו צילום יראו אותן, אם לא יעשו צילום, אז באיזשהו שלב הרופא יגיד לה, תשמעי, עכשיו לגבי סרטן השד שלך, עשינו מה שעשינו, עכשיו את נקייה. וכאן היא תפתור את הקונפליקט, סרטן השד ייגמר, והיא תפתור גם את הקונפליקט שפגע לה בנדיות הריאה. ועכשיו הם ייכנסו לסיטואציה של ריפוי, עם דלקת, תיקון עם דלקת, ועכשיו ימצאו לה שם גידול חדש, שיגידו, טוב, זה גידול גרורותי. אז זה נכון, הגידול הזה נגרר, הוא נגרר מהמילים של הרופא, הוא לא נגרר מתוך איזה תא נודד בגוף, שאגב קיומם של תאים נודדים בגוף שיוצרים גרורות, מעולם לא הוכח מחקרית. אין אפילו מחקר אחד שיכול להדגים מציאה של תאים כאלה בדם או בלימפה, זאת אומרת, יכול להסביר באיזה מנגנון פיזיולוגי סרטן אחד באיבר אחד עובר בעצם לאיבר אחר. כאילו, אין הסבר בעצם אין הסבר מחקרי בתפיסות המקובלות במחקר הביולוגי והרפואי המקובל. יש הסבר מאוד ברור, אם חווית פחד מוות, אם אדם חווה פחד מרעב, כי נגיד המעי שלו נתגלה בו סרטן, אז בהמשך לעובדה שהמעי עלול לא לעבוד טוב ולא לעכל טוב, הסייקי שלו יפעיל גם ריבוי תאים בכבד, כי אם יש פחות מזון צריך יותר כבד כדי לטפל בו. הכבד הוא זה שהופך את המזינים שאנחנו אוכלים לתזונה לגוף, או את התזונה למזינים יותר מדויק לומר. אז
הרבה פעמים אנחנו פוגשים את החיבור הזה, או לחילופין אנחנו פוגשים אישה, נאמר לה שהיא תצטרך לעבור טיפול משחית צורה בשד, לא משנה אם אחרי זה משחזרים או לא, היא נבהלת והיא רואה את ההשחתה של החזות שלה ושל הנשיות שלה והמיניות שלה, והיא מגיבה לזה. אז איך היא תגיב? היא תגיב בירידת ערך עצמי, אני הולכת להיות מכוערת, אני אהיה מכוערת בעיניו. והיא לא צריכה לחשוב את זה באופן מודע, מספיק שהיא חושבת את זה לא מודע, עדיין הגוף שלה או הסייקי שלה כבר מגיב, ומתחיל לנסות לחזק את האזור שסבל מירידת ערך עצמי. ובהמשך הדרך ימצאו לה גרורות בעצמות בגלל זה. ואף אחד לא יעצור לחשוב איך יכול להיות שאותו סרטן so called שנגרר מהשד ושם הוא גרם לגידולים, בעצמות הוא דווקא גורם לחורים. אף אחד לא שם לב לסתירה המאוד מוחלטת הזו בתפיסה הרפואית. למה סרטן שלכאורה נגרר דרך איזשהו נתיב בגוף, הגיע לאיזה מקום ועכשיו הוא עובד בדיוק הפוך, ברקמה הזו הוא עובד בדיוק הפוך מה שהוא עבד קודם. אני לא חושבת שהציבור יודע בכלל לשאול את השאלות האלה. ברגע שהמילה סרטן נאמרת, יורד מסך שחור ואפל. הקושי הגדול הוא תכלס הפאניקה שאנשים חוטפים לשם המילה סרטן. עכשיו, המילה סרטן זה רק שם, והוא מרמז על כך שעובר לנו תהליך מסוים. הפאניקה מנגד היא לא רק שם, היא תהליך חדש בגוף. יש לה מציאויות בגוף. שהופך את הכל ליותר קשה, ליותר מסוכן, ומעלה את הסטרס, כך שהוא גם גורם לגידולים לגדול יותר מהר, וליכולת של הגוף לתקן את זה, להיות פחותה בהרבה. אז בעצם למעשה הידע הזה הוא בעצם הרפואה, בגלל שלמעשה הוא נותן לבן אדם הזדמנות גם פחות לפחד מהדיבור של הגוף, אלא להבין את המשמעות של התהליכים האלה עבורו, להבין באיזה שלב הוא נמצא, להבין אולי יש איזושהי נוסחה כזאת של כמה זמן התהליך היה פעיל, כמה זמן השלב הפעיל היה דלוק, ואז אולי לחשב מזה כמה זמן תימשך הדלקת, או כמה זמן יימשך השלב שעכשיו אני סובל מהתופעות שלו. ובעצם האיכות השנייה שלה זה מניעת הסתבכויות באבחון יתר, בטיפול יתר, פאניקות שיכולות להוביל לקונפליקטים נוספים, דהיינו למחלות או תסמינים או תופעות נוספות בגוף. ומה שלא אמרנו עדיין זה שתופעת הלוואי החמורה של השימוש ברפואה הזאת זה לקיחת האחריות, זה שהאחריות עוברת בעצם לפציינט, לבן אדם. ברגע שהוא מבין את המשמעות של להיות מבוהל, להיות מפוחד, להחזיק איזה כעס רב שנים, והוא מבין שיש קשר לאירועים שהוא עבר או לתפיסה שלו את האירועים, אז בעצם האחריות סוג של עוברת אליו. זאת אומרת, אי אפשר לצפות ממישהו שמסביר לך את הרפואה החדשה שהוא גם יטפל בך, הוא לא יעשה את זה. הרפואה החדשה היא הריפוי, הידע הוא הריפוי, מה שאתה יכול לעזר באנשים כמוני או כמוך אני מקווה בקרוב, אם לא עכשיו, זה לקבל את הידע ולקבל את העידוד ואת הליווי שאדם אחר יכול לתת לנו. אבל הנקודה הבסיסית היא שהפחד בחברה שלנו, ברגע שהמילה סרטן נזרקת לאוויר, ולאור התעמולה האדירה שיש לסרטן בהמון היבטים של התקשורת, אינטרנט וכולי, אז אנשים מאבדים את הצפון, הם נכנסים לפאניקה, הפאניקה לפעמים נמשכת שנה, שנתיים, עד כדי כך הרבה זמן אנשים יכולים להיות בסיטואציה שבה הם לא מתפקדים עם מוח שחושב, והם בטח לא מעיזים עכשיו להגיד, טוב אני אוותר על הרופא כי אני מבין שהוא לא באמת יודע, אני אתן לדברים לקרות כפי שהם צריכים לקרות, כפי שהם מוסברים היטב על ידי הרפואה החדשה, כמובן לכל רקמה ולכל איבר יש את ההסבר המעט שונה שלו, ואני אשחרר את הפאניקה כי זה ממילא לא הולך לעזור לי. אבל מהרגע שאדם שמע את המילה סרטן, הוא מתקשה מאוד ברמה הרגשית לוותר על הבהלה שלו ועל הפאניקה שלו. אחד הדברים שאנחנו מזהים כאן זה שאי אפשר ללמד אדם תובע לשחות.
זה מאוחר מדי. אם הוא רוצה לא לטבוע, הוא צריך היה ללמוד לשחות לפני שהוא נכנס למים העמוקים. ואותו דבר גם פה. מי שרוצה להשתמש ברפואה החדשה, כדאי לו שידע אותה לפני שהוא חולה, ולא אחרי שהוא קיבל הבחנה מזיקה ופוגענית, כמו שמקובל ברפואה הרגילה. כי למעשה כל הזמן נוצרים בגוף, יש תוכניות ביולוגיות, יש תוכניות ביולוגיות ששונות, שרצות במקביל. אני יכולה להיות גם עם כאבי מחזור וגם עם פריחה בעור, אני יכולה להיות גם עם תסמינים של קדחת השחת וגם עם איזשהו סגסוג רירית הרחם שאני לא יודעת שקיימת. ולמעשה הגוף כל הזמן עובד על התוכניות שלו, וכשהן מתגלות בסופו של דבר כגידול במערכת כזאת או אחרת, זה יכול להיות באמת מין משהו שאם לא הייתי יודעת אותו, אולי הגוף היה מתמודד איתו לבד, אבל זה יכול גם להיות משהו שבעצם הוא כבר כאילו מאוחר מדי. בעצם כבר יש לו מציאות שפוגעת בתפקוד הרקמה באופן בלתי הפיך. וכאן אני לא יודעת אם יש לך מה להגיד באמצע של מה שאני אומרת, אבל ההמשך של המשפט שלי הוא שבעצם יש את הידע של הרפואה החדשה, ויש גם כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות מסביב, בשביל, חוץ מלדעת את זה, לעזור לבן אדם להתמודד עם התקופה שבה הגוף עובד על זה, עם כל מיני תכשירים טבעיים, תזונות, דברים שמחזקים את הבן אדם, בין אם זה סביבה מחזקת, בין אם זה בן אדם תומך, בין אם זה שמש, בין אם זה לדבר על הטראומה שהייתה לו, או על האירוע שהצית אצלו את הסטרס. זאת אומרת, על כאילו שיתפרש שזה רק לדעת את זה, וזהו, ואין טיפול. אין משהו שהבן אדם יכול לעשות כדי להתמודד גם עם המצבים תוך כדי שהם מתהווים. זה נכון. קודם כל יש, המר כרופא יכול היה לתת טיפול של תרופות. בתחילת הדרך עם הרפואה החדשה, הוא נתן לדוגמה כדי להקל על אנשים את המשבר באמצע שלב התיקון, אז הוא נתן להם קורטיזון למיטב זיכרוני. בהמשך הדרך הוא זיהה שמתן הקורטיזון יביא בהכרח לשלב נוסף כזה של תיקון, ושכרו יוצא בהפסדו. אבל אפשר להקל לדוגמה תסמינים של, תסמינים של כאבים כאלה ואחרים, בעזרת כוס קפה חזק, קפה גורם לסטרס. אז אם אנחנו בתוך השלב של האנטי-סטרס, של הווגוטוניה, אותו שלב שבו אנחנו עייפים וכואבים וכולי, אנחנו צריכים איזה פסק זמן מהדבר הזה, אספרסו חזק יכול לעשות את העבודה, מינון גבוה של ויטמין C יכול לעשות את העבודה, הרבה מאוד צמחי מרפא יכולים להציג לגוף קצת סטרס כדי להקל את התהליך הארוך לפעמים של ריפוי. ואז אם אתה גם יודע שאתה בריפוי וגם יודע איך לנהל את הריפוי, אתה יכול לעבור אותו הרבה יותר בקלות. יש המון דברים לדעת, אבל לא בכל מצב, נגיד אני אקח שוט אספרסו, לא בכל, זאת אומרת, זה תלוי מה הסטטוס לחץ הדם, זה תלוי... את לא, אני כן. אז בכל זאת, במקרה של כמה תוכניות שרצות במקביל. זה תלוי בתחושות של האדם, אנחנו לא יודעים את לחץ הדם. אני גם אגיד שלפי הרפואה החדשה, זה כל מיני מדדים כמו לחץ דם. ואני יודע מה, חלבונים בשתן וכו', זה הכל היבטים תפקודיים של התהליך שתיארנו פה. זאת אומרת שלחץ דם יעלה כאשר צריך את לחץ הדם גבוה יותר. חיבורים שעושים ברפואה בין לחץ דם להתקפי לב, הם לא נחקרו מספיק לעומק כדי להגיד שהם אחד לאחד קורים. ההפך, אנחנו רואים שבמקרים רבים לחץ דם גבוה לא יגרום לבעיות, מקרים אחרים אנשים נפגעים בליבם ובכלי הדם שלהם בלי לחץ דם גבוה. זאת אומרת שהחיבור הזה הוא חיבור תיאורטי שלא קיבל הוכחה. ואותו דבר לדוגמה, חיבור בין כולסטרול וחסימה של עורקים, שאינה אמיתית אף פעם, או כמעט אף פעם. החיבור הזה בין זה לבין בעיות לב הוא חיבור, רעיון, תיאוריה, שנזרקה לאוויר לפני נדמה לי כ-70 שנה, והפכה להיות פרקטיקה ברפואה הרגילה, בלי
יש ערעור על עצם תקפותה. ושוב, למרות שאנחנו רואים שהרבה מאוד אנשים שיש להם התקף לב, אין להם בכלל חסימות של so called כולסטרול בוורידים, אוקיי? בדיוק כמו העניין עם לחץ דם גבוה. והרבה מאוד אנשים שאין להם התקף לב מסתובבים חסימות רציניות, ואם הם לא עוברים צנתור שמשחרר חתיכות מהחסימות האלה, אז הם בסדר לאורך שנים. אז הכישורים האלה הם כישורים סטטיסטיים. אחד הדברים שברפואה עושים, בגלל הקושי, או בביולוגיה המקובלת עושים, בגלל שיש להם קושי להוכיח דברים, להוכיח תיאוריות כאלה, זה להתחיל לאסוף נתונים סטטיסטיים בקבלנות, ואז לפרש אותם בצורה רצויה. אם זה לא מתפרש טוב, בואו ננסה קצת להוציא אנשים מפה, להכניס משם, ואולי הפעם זה יתפרש לנו יותר טוב ויתאים יותר לתוצאות הרצויות. אבל המחקר האפידמיולוגי סטטיסטי הזה, אין ערך בעולם האמיתי, אין ערך בשביל האדם היחיד. זה לא אומר כלום על הסיכויים שלך לשרוד או לא לשרוד, אוקיי? הפחד שלך הוא שאומר אם תצליח לשרוד או לא תשרוד. וואי, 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 אנחנו שחטנו פה פרות קדושות בערימות. זאת אומרת, אתה שחטת ואני ערכתי אותך ב5 כוכבים. אני רק אגיד שחיידקים מפרקים את הפרות האלה והן חוזרות לטבע והכל בסדר. זהו, תשמע, אני מתחילה להתגרד פה, כי אני רואה שכבר 1:04 אנחנו מדברים, והריכוז של בני האדם בדרך כלל לא מחזיק מעמד יותר מדי, ואנחנו לקראת סיום. ולא דיברנו עוד על החיידק הפולימורפי, ולא דיברנו על המון דברים שרציתי לשאול אותך לגביהם, ועוד דבר שלא דיברנו עליו, ואני מאוד רוצה שנסיים בו, זה פרויקט ההחלמה הספונטנית, שהוא בעצם משהו שאתה סיפרת לנו עליו בקורס. הוא אחד בעצם מהדברים שקיימים, שאיפשהו כן מנסים לעשות מחקר שאוסף נתונים אמפיריים בלתי ניתנים להפרחה אודות ריפויים ספונטניים של אנשים ממחלת הסרטן, ומתקשרים ישירות לכל מה שדיברנו עכשיו. תספר קצת על זה, זה משהו שהוא נגיש לציבור, שאפשר לבדוק אותו, אני אשמח גם לצרף קישור. אז פרויקט ההחלמה הספונטנית. פרויקט ההחלמה הספונטנית זה פשוט, אני אפילו לא זוכר איזה גוף זה, אבל בחול שאסף את המקרים, אוסף מקרים שבהם אנשים בטיפול רפואי רגיל, הגידול שלהם פשוט נעלם בלי הטיפול, או הם לא היו מוכנים לקבל טיפול והטיפול נעלם. רופאים שמים את זה על מה שנקרא פלסבו, זאת אומרת זה איזושהי החלמה ספונטנית, זה נס רפואי, כל מיני דברים כאלה, אבל הנקודה הבסיסית היא שיש להם תיעוד מאוד מאוד ברור בכל המקרים האלה, של אדם שהיה לו סרטן ואין לו סרטן. זאת אומרת, הסרטן נעלם בפני עצמו, כאשר אנחנו יודעים, זה קרה בתהליך כמו שתיארנו פה. סרטן גדל בשלב הפעיל, נעלם בשלב התיקון, כמו שאמור לקרות, הבן אדם פשוט לא הובחן בזמן הנכון כדי לעשות לו, או לא הסכים לקבל את הטיפול, וכאן אמר שטויות. ההבחנה הרפואית היא אחד הגורמים הכי משמעותיים לכך שדברים מסתבכים, וכאשר אתה יודע מספיק כדי לא לקבל את ההבחנה הזו, ולפקפק במה שהרופא אומר, הסיכוי שלך לשרוד עולה פלאים. אני רוצה, אם ברשותך, רק לגעת בקצרה, כי בפרה נוספת שאנחנו הולכים לפגוש לצערי שוב בקרוב, זה הפרה הווירלית. וכאן כל אחד יעשה לעצמו את המחקר. יש הרבה דיבור על זה לאחרונה, מאז התחילה הקורונה, שקרונה יש הקוראים לזה בצדק. יש המון דיבור על כך שווירוסים לא הוכחו כקיימים ברמה מחקרית, וככל שאני יכולתי לבדוק את זה ולהבין את האופן שבו התנהל המחקר, זה נכון. המחקר הוא רשלני, ירוד, המטרה שלו היא להוכיח שמצבים נוצרים מווירוס, ואז יש אפשרות להאשים גורם חיצוני ולטפל בגורם חיצוני שכנראה לא קיים. עכשיו אני לא יכול להגיד שווירוסים אינם קיימים, כי אני לא יכול להוכיח שמשהו לא קיים, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שבכל המצבים שמאשימים וירוס במחלה, יש הסברים יותר טובים להאשמה הזאת, וההאשמה היא משהו בין עצלות רפואית לצורך למצוא,
צורך להתחמק מהעובדה שאנחנו לא באמת יודעים למה קורות מחלות כמו you name it, כאב גרון, איידס, מחלת הפרה המשוגעת וכו'. אנחנו לא מבינים את זה, אז אנחנו אומרים וירוס. היום אנשים אומרים, היה לו וירוס בטן קטן אחרי כל שלשול. איזה וירוס בטן? מי ראה פעם וירוס? הרופא אף פעם לא רואה וירוס. אם הוא רואה חיידק, אז הוא אומר זו דלקת חיידקית, ואם הוא לא רואה חיידק, הוא אומר זה דלקת ויראלית. אבל אין וירוס לכשעצמו, יצור או ישות כזו, לא הוכחה מחקרית בצורה שאפשר להגדיר אותה כמחקר ביולוגי ראוי. ויש על זה, כותבים על זה, אפשר גם למצוא כתבה על זה באתר שלי, gidonkenar.com, על נושא יש אין וירוס, יש אין גנים, או איך הגנים עובדים בכל העניין וכולי. אני מתעסק הרבה עם הדברים שלא מוכחים באמת. אני מזמין אתכם להתחיל לקרוא ואז להתחיל לחפש ואז לשחרר את עצמכם מהפחדים האלה. תראה, אני בדרך כלל נוהגת פה לתת את הכבוד לרפואה הקונבנציונלית, לכל מה שהמדע השיג, לכל הדברים מעריכי חיים, לרפואת החירום, ליכולת להרדים בן אדם כשהוא עובר ניתוח, לתת את הכבוד המגיע, ובאמת... אני אגיד את זה בכמה מילים אחרות. יש ברפואה כמה שטחים, או תחומי פעילות, שיש להם ערך ברור מבחינת כל בן אדם. אחד מהם, או העיקרי בהם, זה יכולת להציל רפואת החירום, מה שנקרא. היכולת להציל אדם ממוות במקום שקרוב לוודאי הוא היה מת אילולי רפואת החירום. זה גם משהו שקשה להוכיח אותו, כי לא יודעים מה היה קורה אילו, אבל אנחנו רואים שטיפול הרבה פעמים מאושש אדם. הדבר האחר זה היכולת הכירורגית. בהרבה מאוד מקרים, אחרי שעברת הרבה תוכניות ביולוגיות והרקמה מקולקלת כבר, נגיד במפרקים, היכולת להחליף את המפרק ולתת לאדם עוד עשור של הליכה נוחה על מפרק מלאכותי, מאוד מאוד מרשימה. גם בסרטנים, להוציא גידול לחוצה בשלב מסוים, בסיטואציה מסוימת, זה הדבר הנכון, בלי זה הבן אדם לא ימשיך. אם משחררים את הנושא של כימו והקרנות שהוא מסוכן אבל אין לו ערך אמיתי, אז לעשות ניתוח שמסלק נגיד גידול מהשד שגורם לאישה פחד גדול, יכול להיות הפתרון עבורה. אז בהיבטים האלה לרפואה יש יתרון, היא יודעת לעשות את זה היטב, כירורגיה היא מאוד מפותחת, ושם לא צריך להימנע מלהשתמש בה, אבל צריך לעשות הכל בזהירות ובשיקול דעת. מה הרפואה יכולה לעזור לי, ואיפה היא עלולה כבר להתחיל לגרום לי לנזק. אז אני אגיד שאני רק סטודנטית של הרפואה החדשה, אני עדיין מתרגשת ובודקת וחוקרת את הממצאים האלו, והולכת ככה להיכנס ברצינות למחקר הזה, זאת התוכנית שלי לשנה הקרובה. ויחד עם זאת, לפגוש אנשים בקליניקה ולראות את הבדיקות CT לא ראיתי, אז לא בדקתי את המוח, אבל את הסייקי ואת תסמיני הגוף אני רואה, מרגישה ו-interacting with עם המחטים כבר למעלה מ-20 שנה, ובאמת הרעיונות של הרפואה החדשה מאוד מאוד מסתדרים עם הצפיות הקליניקיות שלי, שאני קוראת להם מחקר, 20 שנות מחקר. אז אני ככה לומדת את השפה הזאת של הגוף נפש ברמה הזאת של כל רקמה וכל שכבת נבט, שזה עוד משהו שלא הספקנו לדבר עליו, שכבת נבט במוח ומה ההתנהגות שלה, כדי להיטיב לדבר את השפה הזו ולהיטיב לתת שירות טוב של תיווך תהליכי הגוף למי שרוצה לדעת, למי שמתעניין בסיפור הישן של הגוף, שאנחנו קוראים לו עכשיו רפואה חדשה, אבל הוא תמיד היה כאן, רפואת הבריאה, ככה המוח הפרימיטיבי והמערכת ההישרדותית שלנו עושים, ואפשר להסתכל וללמוד ולקרוא את זה. ובין זה לבין ההחלטות מה לעשות עם מחלה שכבר זוהתה, ובחנה, נוצרה בגוף, זה באמת שיקולו של כל אדם. ואני כמוך גדעון הייתי רוצה שהבן אדם יקבל את ההחלטות שלו לאיזה טיפול
ללכת, למה להגיד כן ולאיזה פרוצדורה להגיד אולי לא, אולי אחר כך, אולי בשילוב עם, על בסיס פחות מפוחד, פחות מבוהל, פחות מוסטרס. מסכים לחלוטין. אם אנשים מצליחים לשחרר את הפחד, אז הם נמצאים במקום הרבה יותר טוב ביכולת שלהם להחלים, ובכלל לחיות באיכות את הזמן. העניין הוא שקשה לשחרר את הפחד כאשר אתה מדבר על משהו שכולם יודעים שהוא קטלני, כמו נגיד סרטן. זה פשוט קשה לעשות את זה. כן, ובאמת גם דוקטור המר, לא אמרנו את זה פה, אבל חלק מסיפור החיים שלו זה שכשהוא הביא את המחקר הענק שלו, שכלל כמה? 60,000 מקרים? בסוף דרכו הצטברו 60,000 מקרים שאותם הוא חקר. 60,000 מקרים של אנשים שעברו דרכו, והוא הבחן לאיזה קונפליקט קשורה התופעה שהם הציגו בגופם, והאבחון הזה גרם לריפוי ספונטני, 60,000 מקרים, ובסופו של דבר הדבר הזה לא נחשב למחקר מדעי, ואף לא רק שלא זכה לתשואות או לחיבוק של הקהילה המדעית, הוא אפילו הוקע, קיבל הוקעה בדמות שלילת רישיון, נדמה לי שגם נכנס לכלא באיזשהו שלב בחיים שלו. הוא נכנס לכלא בהזדמנות אחת, כי אנשים שקראו את הספר שלו בחרו לא לעבור רפואה רגילה. הם מתו. אגב, המר לא טיפל, לא הצליח להציל את כולם. אחוזי ההצלחה שלו היו בסביבות ה-92% או משהו כזה בסרטנים, אבל שוב, זה תלוי איפה. באופן כללי, הרבה מאוד אנשים נותרו בחיים כי הם פעלו לפי עצתו השקולה וההגיונית, אבל לא כולם היו מסוגלים, לא כולם גם הגיעו אליו במצב שבו נותר מה לחיות, הרבה פעמים אחרי טיפולים כבר יותר קשה. מסובך הדבר הזה, באמת רב פרטי, מורכב, רב שלבים, יש המון דברים שיכולים להתפרש מתוך מה שאנחנו אומרים. אוקיי, זו הייתה רק טעימה, חלון הצצה אל העולם של הרפואה החדשה, יש המון עוד מה להגיד בשביל להבין איך משתמשים בה ואיך לוקחים אותה, אבל מעודדת את עצמי וכל מי שסקרן ללמוד את החומר הזה, ללמוד את השפה של הגוף נפש, את גלגלי השיניים שלה. אני מודה לך מאוד מאוד גדעון גם על כל מה שאתה עושה, כל מה שאתה מביא, אם זה ברמת המאמרים והמחקרים והאתר של הרפואה החדשה בארץ, שהוא מלא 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 באינפורמציה, אני אשים את הקישור שלו. אני מודה לך על השיחה הזאת ועל הרצון באמת להעשיר אנשים במסקנות הידע שלך. ועל זה שאתה המורה שלי בכמה חודשים האחרונים, והיד עוד נטויה. כן, בכיף. ככל שאני יכול לעזור, לסייע, אז מאוד בשמחה. אבל כמובן הריפוי הוא תמיד בתוכנו עצמנו. זה חשוב לזכור, ואת זה הרפואה החדשה, לשמחתי, לא שוכחת. הריפוי הוא תמיד של המתרפא. איווה. מילה קטנטנה, כי אני אצרף פה את הקישור על מה זה רפואה גרמנית חדשה בארץ היום, על הארגון, על האתר, על איך אפשר להגיע, על מה אפשר ללמוד. אנחנו במרכז הישראלי לרפואה חדשה, אנחנו 4 שותפים כרגע, שמנסים לקדם את העניין הזה בצורה מאוד לא, כל אחד בדרכו שלו, ויש את האתר שלנו שמציג ידע, זה המטרה שלו, אנחנו רושמים ומוסיפים בו ידע, האתר הוא gnm-il.com, זה האתר של הרפואה החדשה בישראל, ושם קודם כל אפשר להירשם על ניוזלטר החודשי ולקבל מאמר או 2 כל חודש, ובית אפשר לשקול איך ללמוד שם, לחפש מחלות, לחפש תוכניות ביולוגיות, להכיר אותן, ככל שתרבו ידע ככה תהיו מחוסנים יותר מהאמונות הקיימות בתחום הבריאות. ויש קורסים שאפשר לקנות, ויש קורסים שמתקיימים אחת לכמה זמן. יש קורסים בזום, ויש קורסים שאפשר לרכוש אותם ולצפות בהרצאות, בלי לשבת עם כיתה בזום.
ויש גם בעצם איזה קורס כזה שהוא יותר קליל כזה, הוא לא לאנשי רפואה שרוצים עכשיו להיכנס בעובי הקורה כולה, אלא רק להבין את הרעיונות הבסיסיים. אז הפרטים יהיו כאן, וכאמור תודה רבה לך על הכל, ולהתראות. להתראות, ותודה לך על ההזדמנות. בכיף, ביי ביי. תודה לכם שהייתם איתנו. מידע על הרפואה החדשה נמצא בשפע, באתר, בעברית או באנגלית. אם יש מופע גוף ספציפי שתרצו לחקור, כנסו לאינדקס המחלות והתגלגלו איתו. אם תרצו ייעוץ אישי מגידון או מאחד המטפלים ברפואה חדשה, הם כולם זמינים באתר. חקרו, התעניינו, הקשיבו לתבונת הגוף שאין כמותה, באהבה ובסבלנות. אם תרצו לצלול לעובי הקורה, יש קורסים שמתחילים בפברואר. כל המידע זמין באתר ובלינקים שנצרף כאן מתחת. כדי לעשות לכם את המחקר נגיש, מעניין וקל, צירפתי לכם לינק לסרט על החיים המקצועיים של דוקטור המר ועל איך התפתחה הרפואה החדשה, ולינק לפרויקט ההחלמה הספונטנית. אני הייתי דנה רוטפלד, שמחה שזכיתי לפרק הקלוז'ר הזה לעונה. אם מצאתם את הפרק בעל ערך, אנא, שתפו אותו. זה לא עוד מידע, זה אולי המידע הכי חשוב שתתקלו בו. אני רוצה להודות לכם שהזנתם לפודקאסט דרך נשים, להודות לכל המרואיינים שהיו כאן לאורך הדרך, להודות לעורכת המופלאה שלי, שירלי נווה. Be happy, be healthy. Hasta luego, farewell. נתראה בשבילי החיים.